את כבוד נשיא האוניברסיטה, פרופסור יוסי קלפטר, לברך. צהריים טובים לכולם, סגל בית הספר לכימיה בעבר ובהווה, סטודנטים, בוגרי בית הספר, אורחים יקרים, אני מתנצל על הקול הצרוד, אבל לא יכולתי לוותר על להגיע לכאן. לאירוע היום המציין יובל לבית הספר לכימיה, אירוע שהוא מטבעו גם כנס בוגרים, יש משמעות אישית עמוקה לגביי כאיש סגל בבית הספר לכימיה, ויש גם משמעות רחבה ברמה האוניברסיטאית ואפילו מעבר. עבורי גם זו הזדמנות לביקור קצר שוב בבית, בבית הספר, וגם לחוות ממסע שורשים קצר. הגעתי למחלקה לכימיה, אז הייתה המחלקה לבית ספר עדיין, כשהיא הייתה בת 9. הגעתי כדוקטורנט של פרופסור יהושע יורדנר, ואחרי כמה שנים חזרתי כאיש סגל כשכבר היה בית הספר, והוא היה כבר בן 23. מאז 27 השנים הנוספות חיי קשורים בבית הספר ובחיי אנשי הסגל של בית הספר. בבית הספר הזה עוצבתי גם כחוקר, רכשתי את ידידיי הקרובים, כולם כמעט נמצאים כאן, וכאן גם גידלתי את התלמידים שלי לאורך השנים. כאן גם נרכשו הסטנדרטים שמלווים אותי לאורך כל הדרך, סטנדרטים שנקבעו על ידי מייסדי בית הספר כבר מראשיתו, ואני אומר על זה מילה עוד מעט, ואני מאמין שהסטנדרטים האלה מלווים, אני חושב, את כולנו כאן. בית הספר לכימיה רחוק מן העולם, היום הכל מקושר, אבל גם בתקופה שלא הייתה תקשורת כמו היום, בית הספר תמיד היה לו תפקיד משמעותי בזירה הבינלאומית. והשפעת החוקרים בבית הספר תמיד הייתה ברורה ומוכחת. בית הספר לכימיה של אוניברסיטת תל אביב הוא באמת בית ספר ייחודי, והוא למעשה מודל לחיקוי ברמה האוניברסיטאית וגם מעבר לרמה האוניברסיטאית. זה בית ספר שאיננו גדול, אך כמו שציינתי, בעל הישגים בינלאומיים ממש מרשימים, פרסומים בכתבי עת מובילים, פרסים, מענקי מחקר וגם תרומה לחברה. אספתי מעט אינפורמציה על בית הספר, ואני אומר, זה לא רק מרשים, זה מדהים. בבית הספר לכימיה יש לכל חוקר מענק מחקר. 100% מאנשי הסגל יש להם מענקי מחקר, זה ייחודי בכל רמה שהיא, גם פנים אוניברסיטאית וגם באוניברסיטאות אחרות. אם מסתכלים על המענק הממוצע שיש לחבר סגל, $150,000 לחוקר בממוצע, זה גבוה הרבה מן הממוצע בכל מדעים מדויקים והנדסה. יושב כאן הדיקן, אל תתקן אותי. גם כשמדובר על מספר הדוקטורנטים לחברי סגל הוא מרשים ושוב גבוה מעל לכל ממוצע 3.3. זאת אומרת, בית הספר הזה מבחינה זאת הוא ממש סיפור הצלחה בכל רמה שהיא. ונוסיף לזה גם את העובדה שמספר הבוגרים, כפי שנמסר לי, הוא 2,330, והיחס בין הבוגרים לתואר ראשון ויותר מתקדמים, שוב הוא יחס ששוב יוצא דופן, כמובן לטובת התארים המתקדמים. עוד מספר נתונים מעניינים. בשבוע שעבר חתמנו על הסכם היסטורי עם אוניברסיטה מובילה בסין. הייתה כאן גם סגנית ראש ממשלת סין, שזה חריג. התהליך עצמו התחיל בבית הספר לכימיה. בית ספר גם פעיל בינלאומית. הקשרים ההדוקים שלנו עם מוסדות בעולם, כמו עם ברקלי, נורת'ווסטרן, שהם קשרים מעבר לסתם חתימות, כולם התחילו בבית הספר לכימיה.
עוד דוגמה, אם בבית הספר, אם לאוניברסיטת תל אביב יש מעמד בינלאומי בתחום הדימות למשל, הזרעים ניטעו בבית הספר לכימיה, וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, כמו שאמרתי, סיפור הצלחה. בית הספר לכימיה, וכאן אני אסיים כי גם הכל כבר נלחם לי, בית הספר לכימיה נקרא על שמם של ריימונד ובברלי סאקלר. פגשתי בשבוע שעבר את ריימונד סאקלר בניו יורק, והוא שולח גם את ברכתו וגם את גאוותו, הוא עוקב אחרי כל פיסת אינפורמציה שמגיעה מכאן, לא לשכוח לציין שבית הספר הוא על שמם. בשבוע שעבר גם חתמנו איתו על תרומה גדולה לבית הספר להקמת מרכז לכימיה חישובית, תחום שיקדם את בית הספר למרות שהוא מרכזי בו גם כעת. אני אסיים בברכות למשתתפים ותודה לכל אלה שהביאו אותנו עד לכאן. תודה רבה. האוניברסיטה, פרופסור יוסי קלפטר, כבוד דקן הפקולטה, פרופסור ירון עוז, היה פה גם קודם המנכ״ל, ראיתי. עדיין ישנו. אז המנכ״ל, מוטי כהן. Dear guests, speakers from abroad, פרופסור מרק ארטנר from Northwestern University, פרופסור מרסל מיור, University of Basel, Dr. Nati Zomer, Chairman and CEO of IXIS, בוגרים, אנשי הסגלים, האקדמי, הבכיר, הזוטר, הסגלים המנהלי והטכני, סטודנטים יקרים, יש לנו כאן אפילו סטודנטים לעתיד, כאלה שנרשמו לתחילת שנת הלימודים הבאה בקהל. ברצוני להודות לכולם שהגעתם לאירוע זה. אני אישית כמובן שמח ונרגש מאוד לדבר במעמד הזה. אני עצמי חגגתי לפני פחות מחודש יום הולדת 50, אז כך שאני והבית ספר נולדנו בערך באותו זמן. יותר מזה, כאחד שלמד כאן בכל התארים ועבר כאן את רוב המסלול וניצב כאן כראש בית ספר, יש כמובן לאירוע הזה משמעות מיוחדת מבחינתי. אם מישהו היה אומר לי ביום הראשון ללימודי הכימיה שעמוד כאן כעבור כמעט 30 שנה, אני מאמין שלא הייתי מתייחס לזה ברצינות. חוץ מזה, אתוודא כי בחודשים האחרונים ביקיתי לא מעט את מר גורלי, שמועד האירוע הזה נפל במשמרת שלי בראשות בית הספר. אבל האמת היא שבסופו של דבר חלק ההכנות הבא, ועכשיו בינתיים יש לי תחושת תשובה שיהיה בסדר. אז עד כאן החלק האישי, ועכשיו קצת על בית הספר. המפגש היום הוא בהזדמנות יוצאת דופן לקיים קשר עם חלק גדול מבוגרנו. ובעקבותיו, בעזרת הנתונים שאספנו, יש לנו כוונה לשמור על קשר עם הבוגרים המעוניינים בכך ולהקים ארגון או מועדון בוגרים מסוג כלשהו. אני מאמין כי הידוק הקשר עם בוגרנו יכול להועיל לשני הצדדים בצורות שונות. אשמח לשמוע הצעות למתכונת של דבר מעין זה היום ובהמשך הדרך. כמו כן, ציון יובל 50 הוא הזדמנות חגיגית להודות לדור המייסדים שעשה עבודה מרשימה ביותר, כמו שתיאר יוסי, ובראש בראשונה יהושע יורטנר, שיתאר בהמשך את ההיסטוריה של בית הספר. הדור הזה, כפי שאפרט יותר בהמשך, הנחיל לנו ערכים של מצוינות במחקר בסיסי ובהוראה ושל עבודה קשה. הנחיל עקרונות שכמו שיוסי הזכיר, אנחנו עד היום בעצם מנחים אותנו בדרך שלנו. עקרונות של שיתוף כל חברי הסגל בהחלטות חשובות ומסורת של פעילות ציבורית מדעית ענפה. ויש לנו דוגמאות כאלה, כמו למשל נשיא אוניברסיטה ודוגמאות רבות רבות. אז
בהתייחסות לדור הוותיק, אז קודם אני רוצה להזכיר שמות של ארבעה חברי סגל שלצערנו כבר לא עימנו, הלכו לעולמם. אלון טלמי, שהיה ראש הראשון, שהוא היה גם חבר סגל בבר אילן ועסק בכימיה כללית ופיזיקלית. מתי שיינבלט, מוותיקי תחום תעודה מגנטית גרעינית בארץ. יובל שבור, שהיה מוותיקי החוג לכימיה אורגנית, חוקר פורה שחינך סטודנטים רבים. ובנימין פיין, מדען עולה בתחום האלקטרוניקה הקוונטית, אסיר ציון, רב פעלים, ועסק גם בחיבור בין דת ומדע. זכרם לברכה. ייבדלו לחיים ארוכים החברים הוותיקים שכבר הגיעו לגיל פרישה, אותם אלו שהיו מוריי ומוריהם ומנחיהם של רבים מהיושבים כאן. אזכיר את שמותיהם. אליעזר גלעדי, קדמה בראלי, אורי שמואלי, עד קוסובר, מרדכי ויקסון, אברהם בן ראובן, בן ציון פוקס, גיל נבון, יואל קשמן, ג'ק פנצינר, שלמה רוזן, עוזי קלדור, בנמי פייט, אמיליה אייזנר, איתמר בורק, עוזי אבן, עמנואל פלט, דן אופרט, אברהם ניצן וישראל גולדברג, שהוא הפורש הינוקה בחבורה. הרוב המכריע מתוך אותם 21 חברי הסגל הנמצאים כרגע מעבר לגיל הפרישה הרשמי, ממשיך לבצע מחקר ואו הוראה וממשיך לתרום לבית הספר, וברצוני להודות להם על כך. עיקר דבריי אבל עכשיו בעצם יעסקו בהווה ובעתיד הקרוב של בית הספר, כמו שאני מבין אותם. אז קודם כל אפשר להתייחס לנושא הכללי של בכלל של המחקר בכימיה לאן. נושא זה מרבה להשיג כימאים בשנים האחרונות, מופיע לעתים גם בדיונים פנימיים אצלנו, ויש גם לא מעט ויכוחים בעניין, בנוגע לכיוונים עתידיים אליהם הכימיה צועדת, והקונפליקט המתפתח בין תחומים מסורתיים בכימיה לבין מידת הרב תחומיות שרצוי לקיים במחקר המתבצע בבית ספרנו. ניתן לראות בבירור כי במאה ה-21 הגבולות בין כימיה לדיסציפלינות אחרות מתשתשים, והיא הופכת למדע רב תחומי. יותר ויותר כימאים עוסקים בבעיות הקשורות למדעי החיים והרפואה, ומצד שני רבים הכימאים עוסקים בתחומים הקרובים למדע חומרים ובעיות הקשורות לתחומי ההנדסה השונים. המחקר האקדמי בכימיה פונה יותר מבעבר לאתגרים יישומיים כבירים הקשורים בעתיד האנושות. בעיות של אנרגיה וסביבה משויכות באופן מרכזי לענף הכימיה, אם זה דברים שקשורים לאלקטרוכימיה, ניצול אנרגיית השמש, ייצור והגירה של מימן ודלקים אחרים. כמובן תחום הקטליזה הוא מרכזי מאוד בנושא האנרגיה והסביבה. פיתוח סינתזות אורגניות ותוצרים ידידותיים לסביבה, פיתוח שיטות לניטור ואנליזה של מזהמים בסביבה. מצד שני בתחומים הביו-רפואיים, פיתוח סינתזות של תרופות, של פלטפורמות נסיעה מתוחכמות של תרופות, פיתוח שיטות דיאגנוסטיקה והדמיה, מעבדה על שבב, ניתוח רצפי DNA וכדומה. וכן שימוש בשיטות חישוב וסימולציה מתקדמות לפיתוח תרופות או יצירת חומרים מתקדמים עם תכונות שתפורות לפי הצורך. ברמת המחקר הבסיסי והתיאורטי, המכשור המחקרי ממשיך להתקדם, מאפשר חקר תהליכים ותגובות כימיות בנפחים ומימדים ההולכים וקטנים בסקלות זמן יותר קצרות, שיטות סינתזה הולכות ונעשות מתוחכמות ויעילות, מצליחות להוביל לסינתזה של מולקולות מסובכות, כולל העתקה של מולקולות מהטבע, שיטות תיאורטיות מצליחות לתאר מערכות מסובכות יותר בעבר, ועדיין האתגרים העתידיים הם גדולים. למשל, תיאור של מערכות סופרמולקולריות, אם המלאכותיות או מעשה ידי טבע. יכולת התכנון והניבוי כיצד מולקולות התחברו למבנה על עדיין מוגבלת במידה רבה. למשל, גם תיאור של תהליכים ומערכות מחוץ לשיווי משקל. כך שנראה בסך הכל שאין הרבה מקום לדאגה, והכימיה היא עדיין מדע רלוונטי, מדע שעדיין חלק אמפירי בו די גדול, ויש עוד מקום רב לשיפור והתקדמות, גם בתחומים של מחקר בסיסי. בית הספר שלנו ער לתמורות הנ"ל. בשנים האחרונות גייס את מיטב החוקרים הצעירים בתחומים רלוונטיים, כאשר המצוינות המחקרית תמיד הייתה ותהיה הקריטריון העיקרי והמשמעותי ביותר. במקביל לחוקרים חדשים העוסקים בבעיות בסיסיות, בסינתזה אורגנית או באינטראקציית אור חומר,
תחומים שהיו חזקים כאן באופן מסורתי, יש לנו היום יותר חוקרים הנוגעים בבעיות מתחומי מדעי החיים והרפואה, אם זה נושאים של כימיה תרופתית, פענוח מבנים של מקרומולקולות, עד כדי וירוסים, חוקרים העוסקים בביופיזיקה, שהיא בעצם שיטות מתחום הכימיה הפיזיקלית שמשמשות לפענוח בעיות ביולוגיות. כמו כן, התווספו לבית הספר מספר חוקרים העוסקים בכימיה פיזיקלית בהקשר של מדע חומרים וננו-מדע. בית הספר מגלה מצוינות מחקרית באותם תחומים חדשים, וישנם סימנים רבים הגורמים לי להאמין שבית הספר ימשיך להצטיין בתחומים שהיו רלוונטיים, שיהיו רלוונטיים לחזית המדע בתחומי הכימיה השונים גם בשנים שיבואו. בצד הגאווה על מצוינות מחקרית, אני רוצה לציין גם נקודת חולשה אחת שאנחנו מתקשים לשנות. מתוך 25 חברי סגל יש בינינו רק אישה אחת. אם מסתכלים על הקהל כאן והרכב תלמידינו, כולל תלמידי דוקטורט, יש מספר נשים משמעותי. להערכתי אפילו בקרב המצטיינים ותלמידי הדוקטורט, אין רוב גברי. תוכלו להתרשם מזה בהרצאות הסטודנטים. ברור כי צריך לעשות יותר כדי לעודד בוגרות דוקטורט להמשיך במסלול האקדמי, כלומר לצאת לפוסט דוקטורט משמעותי בחו"ל, ואני מקווה כי נשכיל לעשות זאת טוב יותר בעתיד מאשר בעבר. אמצעי המחקר. המצב העכשווי הוא די טוב מבחינת הציוד העומד לרשות החוקרים בבית הספר. חוקרים צעירים המקימים מעבדה מקבלים תמיכה יפה מהאוניברסיטה, וכן מעבדות מחקר של חוקרינו באופן כללי נמצאות במצב טוב, במיוחד אצל הצעירים. אמנם מעבדות המחקר שוכנות בבניינים, בעיקר שהוקמו אך מעט לאחר ייסוד בית הספר, אך הן שופצו ברובן, כפי שתוכלו לראות בסיורים, והבודדות שעדיין לא שופצו, ישופצו בשנים הקרובות. הציוד הציבורי המשרת את החוקרים, כגון מכשירי NMR, פיזור קרני X, כרומטוגרפיות וספקטרומטרי מסות שונים, נמצאים במצב לא רע. חלקם חדשים, נמצאים בחזית הטכנולוגיה, חלק אחר בתהליך התיישנות טבעי וידרוש חידוש בשנים הקרובות. מה שעזר בתחום הציוד למחקר ברמה אוניברסיטאית, וכן נהנו ממנו מספר לא קטן של חוקרים בבית הספר לכימיה, הוא תוכנית הננו-טכנולוגיה הארצית, במרכז הננו-מדע וננו-טכנולוגיה כאן באוניברסיטה, אשר מימנו קניית ציוד רב ותמכו בקליטת סגל חדש והצטיידות במספר פריטי ציוד הנמצאים בבית הספר. יש לציין כי אורי צ'שנובסקי שלנו היה הכוח המניע מאחורי הקמת המרכז וכן ברמה הארצית והקמת המיזם כולו. אחת הדאגות שיש לנו לגבי העתיד שייכת לתחום התשתית המחקרית. לא ברור מה תהיה יכולת ההתחדשות בפריטי ציוד שעולים מאות ואלפי מיליוני דולרים. לאחרונה היה צמצום במשאבים הלאומיים שהולכים לרכישת ציוד מדעי למחקר בסיסי, ואנו מקווים ומאמינים שנוכל להיעזר באוניברסיטה ובתרומות ידידיה כדי להישאר בחזית המחקר מבחינת הציוד העומד לרשותנו. קצת על הוראת הכימיה. אנו גאים מאוד בתוכנית הלימודים לתואר ראשון בכימיה. האבות המייסדים יצרו תואר שבו יש בסיס איתן הן בקורסים פיזיקליים והן בכימיה אורגנית. באופן מסורתי, הייחוד של התואר שלנו היה בהווה, בריבוי המעבדות, הרבה מעבר לנהוג בתוכניות מקבילות בארץ ובחול. תלמיד לתואר ראשון במסלול חד חוגי מבצע 3 מעבדות פיזיקה, 2 מעבדות כימיה כללית, מעבדה בכימיה אורגנית, 2 מעבדות בכימיה פיזיקלית ובוחר 2 מתוך 3 מעבדות מתקדמות באורגנית, פיזיקלית ואנליטית. סך הכל שליש מהשעות לתואר מתבצעות במעבדות הוראה. בכוונתנו לשמר את זה ולהמשיך לפתח את מעבדות ההוראה. גם במקרה זה כמובן דאגתנו עם אימון לחידוש ציוד המעבדות. בימים אלה, תודות לעזרה של הנשיא, נתחיל בשיפוץ ושדרוג המעבדה המתקדמת בכימיה אנליטית, שהיחידה שלא עברה עדיין שיפוץ. עדיין נצטרך למצוא מימון נוסף לרכישת פריטי ציוד רבים. בקשר הדוק למגמות הרב-תחומיות, גם תוכנית הלימודים הופכות יותר ויותר לכאלו. מזה שנים פועלות תוכניות דו-חוגיות שונות בבית הספר, כשהפופולרית ביניהן היא המסלול הדו-חוגי בכימיה וביולוגיה. בשנה הקרובה תיפתח תוכנית חדשה, היא תואר המשלב כימיה ומדע והנדסה של חומרים. כרגע נראה לפי הרישום לתואר כי גם זאת תהפוך לתוכנית פופולרית מאוד. במקביל למגמות הרב-תחומיות, נפתח לפני כ-4 שנים תואר הנקרא כימיה מסלול מחקרי, בהובלת משה קול וחיים דיאמן.
מסלול זה מיועד לתלמידים מצטיינים הלומדים בתוכנית אחת חוגית, ובמהלכו הם נחשפים במידה רבה למחקר המתבצע בבית הספר. הם מבצעים שני פרויקטי מחקר, מקבלים משימות קריאה מודרכת ופוגשים הרבה אנשי סגל לאורך הדרך, נכנסים לסמינרי מחקר. המסלול מחזיק כ6 תלמידים בממוצע בשנה, וכבר אנחנו מתברכים בבוגריו הראשונים הממשיכים לתארים מתקדמים אצלנו, אז המסלול הזה מסומן כהצלחה גדולה. נושא נוסף הדורש תשומת לב מתמדת אצלנו, השמירה על כמות ואיכות הסטודנטים המגיעים אלינו. חלק מהטיפול בבעיה הוא באמת פתיחת מסלולים מגוונים, כמו שהזכרתי קודם, אבל ניכרת מגמה כללית של הידרדרות בחינוך המדעי, בחינוך העל-יסודי באופן כללי, וספציפית מספר הניגשים לבגרות, 5 יחידות בכימיה, יורד באופן יחסי עם הזמן. יש בבוגרינו פה בקהל כמה בורים בולטים לכימיה במערכת החינוך שיכולים לספר לכם על הבעיות השונות. בכדי להתמודד עם בעיות כאלה, וכן תדמית לא תמיד אטרקטיבית של המקצוע בקרב הדור הצעיר והאוכלוסייה באופן כללי, אנו מפעילים מזה מספר שנים תוכנית הנקראת נפלאות הכימיה, ובאה להפגיש תלמידי תיכון עם צדדים מעניינים ומתקדמים של כימיה, ולעודד אותם לגלות עניין בתחום. במסגרת התוכנית אנחנו מערכים כיתת כימיה ומדעים פעם בשבוע. התוכנית נוסדה בתקופת קודמי בתפקיד, יורם כהן, על ידי מרדכי ברנד, מוצ'ו, שפרש בינתיים, והיום תורמים לה חברי סגל וסטודנטים רבים, במיוחד מוש גרינוולד אצלנו שאחראי על מעבדת ההדגמות. אבל זה לא מספיק. מטרתנו היא להביא תלמידי תיכון מצטיינים שיחלו לימודים לתואר בכימיה עוד בתקופת התיכון, עם מספיק תמיכה לימודית ועניין, כדי שהחוויה תהיה טובה והם ירצו להשלים תואר ולהפוך לתלמידי מחקר. זה פרויקט שלא הצלחנו עדיין להתחיל עקב מחסור בתקציב לנושא, ואנחנו עדיין מנסים לגייס מימון עבורו. מה שכן התחלנו לעשות בהיקפים קטנים הוא להכניס תלמידי תיכון מצטיינים לפרויקטי מחקר במעבדותינו, היכן שמתאפשר. לי אישית היה ניסיון מאוד מוצלח עם 3 מהם. לסיכום, אני מקווה שהיום הזה יהיה מענה מאוד לכולם, שקשרים ישנים יחודשו וקשרים חדשים ייבצרו, ושנתראה לעתים מזומנות יותר לפני 2064. ולסיום כמובן תודות. היום הזה הוא פרי מאמץ של אנשים רבים, בטוח אפספס מישהו, ואולי גם בדבריי הקודמים, ודאי פספסתי כל מיני דברים, אז אני מתנצל מראש. קודם כל תודה למי שאחראי על מזג האוויר המצוין היום, להפוך את הסיורים להרבה יותר נחמדים. תודה לדיקן הפקולטה, לרשות המחקר וסגן הנשיא למחקר ולנשיא על העזרה במימון האירוע. תודה רבה לוועדה שעזרה בתכנון האירוע, יהושע יורטנר, אליעזר גלעדי, שלמה רוזן ואורית שישנובסקי שעזר בהרבה עצות מועילות. תודה מיוחדת לישראל שק שעזר בהכנת האתר והכין את המצגת של החומר ההיסטורי שרצה לה שם על המסך בחוץ, מאוד מומלץ לצפות בה, מאוד מעניין. תודה לאורחים שהגיעו מחול, במיוחד לאירוע זה. Thank you again, our guests, Mark, Marcel, Nati. תודה לחברי הסגל ותלמידי המחקר של בית הספר שתרמו להכנת החוברת, לסיורים והפוסטרים וההרצאות. תודה מיוחדת ליעל ומיכל מהגרפיקה ומיכל הכותבת שהשקיעו רבות בהכנת החוברת. תודה לצוות אב הבית של הפקולטה למדעים מדויקים, בראשות דני בלום, על העזרה בלוגיסטיקה של האירוע ושיפור מראי הבית ספר. תודה רבה רבה לצוות המזכירות שעסק רבות בפרטים רבים ומשונים, החל מאיתור הבוגרים וכלה בבחירת התפריט והפרחים. ליטל אמרם, צבי בוכניק, יעל חדד, אינה וקסלר וסוניה גולדמן. ולבסוף, תודה ענקית לאישה שהיא מפיקת האירוע, היא חברת הכנסים שלנו, והיא עסקה ימים כלילות באין ספור פרטים ומטלות הקשורים לאירוע זה. אני בספק אם היא בפנים, עוד היא בטח בחוץ. אז בכל מקרה, האחת והיחידה, גברת צילה רוטבלוך. שוב, תודה לכולכם שהגעתם, ונתחיל בתוכנית.
אתה מתכבד בתור היושב ראש.